כמה עניינים בפרשה שלנו. ויהי בשלח פרעה, נראה קודם על הפסוק הראשון. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרימה. בשנים שעברו הזכרנו כמה פירושים על הפסוק הראשון, ויהי בשלח פרעה את העם. יש מדרש ידוע, ויהי בשלח, ויהי זה מלשון וי. אומרים וי, וי. מי אמר וי? אז המדרש מביא כמה פירושים, יש אומרים פרעה אמר, יש אומרים משה רבנו אמר וי, יש אומרים עם ישראל אמרו וי, ויש פירוש לכל אחד ואחד, ובסיעת הנשמעי אמרנו פירושים בשנים שעברו. היום נאמר פירוש אחד שהאחידה אומר, ויהי בשלח, הוא הולך לפי הפירוש שפרעה אמר ויהי. פרעה אמר וי. למה? מה היה העניין שפרעה אמר וי? אז הוא אומר, ידוע, הגמרא אומרת שמה זכה פרעה שהשתעבד 400 שנה, כתוב שעבדו ועינו אותם 400 שנה. מה הייתה הזכות של פרעה שהוא זכה להשתעבד 400 שנה? רומה זה עם שלם לעבדים, ויהי בנערי מסכנות לפרעה, פתאום ואת רעמסס, עבדים, משרתים, צמודים, לא היה הרמת ראש, מי שזה, וירדו בהם בפרך, כמה עשרות שנים טובות שהם משועבדים, וכביכול, כביכול, הקדוש ברוך הוא מעלים עין, כביכול, הכל הייתה גזרה מתוכננת מראש, אבל איך זה, מה הייתה הזכות? אז אומרת הגמרא, בגלל שפרעה כשהוא ליווה את אברהם אבינו, אחרי שהוא שלח אותו, אחרי שהוא לקח את שרה, אז בא המלאך, היכה אותו, פרעה ליווה את אברהם אבינו. ארבע פסיעות הוא פסע כשהוא ליווה את אברהם אבינו, בזכות הארבע פסיעות האלו, אז הוא זכה להשתעבד עם שלם במצרים, עם שלם יהיו לו לעבדים. למה? ליווה את הצדיק ארבע פסיעות. אז אומר מרן החידה, פרעה הזה, זה לא היה אותו פרעה שהיה בזמן אברהם אבינו, אבל הוא היה ראש המחשפים, והוא ידע שכל הזכות שהוא זכה זה בגלל שפרעה הראשון הוא גם כן ליווה את אברהם אבינו. זאת אומרת, תראה מה האלוקים משלם על שכר מצווה, על שכר, על מצווה כזאת קלה של מצוות לוויה, שאתה מלווה מישהו, אתה מקבל שכר כזה. אז הוא אומר, טוב, הם עכשיו הולכים, הרי הוא היה צריך לשלוח אותם, כמו שקראנו בפרשה הקודמת, בחצי הלילה, ויקום פרעה, לילה, הוא וכל עבדה, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי, צעק עליהם, תלכו מפה. הוא לא, לא, לא כמו גנבים, חכה עד מחרת בבוקר. אז הוא אמר, טוב, אם כבר אני צריך לשלוח אותם, בוא אני אלווה אותם. וכשאני אלווה, אז לפחות אני ארוויח שבני בניהם, אולי אני אצבור זכויות. האם הוא ליווה גם כן ארבע פסיעות קיבל, אז גם אני אלווה ויקבל. הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא עשה? הקדוש ברוך הוא שינה, עשה חישוב מסלול מחדש. מרן החידה אומר, אני לא כל כך הבנתי למה, אבל הוא ככה אומר, כאילו זה דבר כתוב, זה דבר כתוב. הוא כאילו קיבל את זה, אומר, מצווה שאדם מלווה את השני, זה אם אתה יודע מראש לאיפה אתה מלווה אותו, נאמר, אני רוצה ללוות אותך מכאן עד התחנה, אז אני יודע שהדרך הליווי שאני אלווה אותך זה מכאן עד התחנה, אז אני מקיים מצוות לוויה. אבל אם אני מראש לא הולך ללוות אותך, אלא אני מובל, כי אני לא יודע לאיפה אתה תלך, אז אם אני, אתה, רציתי ללוות אותך עד התחנה, ואתה שינית את המסלול והלכת למקום אחר, וזה שלא מרצוני, אני הולך לשם, אני לא מקיים מצוות לוויה. ככה אומר החידה. זה אומר, בשלח זה לשון שאדם מלווה את השני, כמו שכתוב, אברהם הולך עמם לשלחם, הולך ללוות את המלאכים. אומר, והיא בשלח פרעה את העם, פרעה הולך ללוות אותם. אבל ולונה, הוא היה בטוח, אם הם הולכים לכיוון ארץ ישראל, אז הם הלכו בדרך הקרובה, הדרך הקרובה זה דרך ארץ פלישתים, תוך 11 יום הם בארץ ישראל. אז הוא בטוח, בווז הוא רושם, דרך ארץ פלישתים. אבל הקדוש ברוך הוא לא נחם דרך ארץ פלישתים, אלא ויסב אלוהים דרך המדבר, אז הוא התחיל לצעוק, וואי, וואי, ושל הפרוח, פספסתי עכשיו, אם אני מלווה, פרעה הראשון ליווה בן אדם אחד, תראה כמה שכר קיבל. אם אני מלווה 600 אלף, אתה יודע כמה שכר הייתי יכול לקבל, אבל פספסתי את הכל, לכן אצלי התחיל לצעוק וואי. ככה אומר מרן החידה. הוא אומר, וחמושים, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא,
כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. זאת אומרת, ויסב אלוהים את העם, למה הקדוש ברוך הוא סיבב אותם ולא הוליך אותם דרך ארץ פלישתים? כי צריך להגיע למדבר, והרי במדבר הם היו צריכים לקבל את התורה. יש כמה טעמים, למה התורה ניתנה במדבר ולא במקום יישוב? אבל התורה איך שהיא, מכל איזה סיבה, התורה צריכה להינתן במדבר בדווקא. אז אי אפשר להוליך אותם דרך ארץ פלישתים. וחמושים, כתוב את זה חסר וב, זה כמו וחמישים. הם צריכים להגיע ליום החמישים של יציאת מצרים, שבו הם יקבלו את התורה בהר סיני, כי בשביל זה הם עלו מארץ מצרים. וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, הם עלו לתכלית של קבלת התורה. וחמישים עלו בני ישראל מארץ מצרים, הם עלו בשביל לקבל את התורה. אז סתם כשראיתי את החידה הזה היום אמרתי, כאן רואים, לפעמים בן אדם יש לו מסלול שהוא מחשב מראש, אני רוצה ללכת למקום זה וזה, אני רוצה ואני מחליט, הגדר יעד, הגדרתי לעצמי שאני צריך להגיע למקום הזה, והקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, משחק, משנה לעצמו, כי הוא מבין שהמסלול שלך הוא לא טוב ואני צריך לעשות לך מסלול חדש, ובן אדם מתבחין על המסלול החדש שלו, והוא לא יודע שהמסלול הישן, מה שהוא תכנן לעצמו, זה לא היה טוב, המסלול הזה לא טוב, אתה צריך את המסלול ההוא. זה... כי קרוב הוא. כי... בפרשה, כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, לכחות החנו על הים, ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. זאת אומרת, הם התקדמו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד להם שיחזרו, וישובו ויחנו לפני פי החירות. אנחנו אומרים את זה ככה, בשתשניות, וזה כמו שאתה... זה עם שלם שיצא ממצרים, עם כל החמורים שלהם, ועם כל הטף, והילדים הקטנים, ועם כל ה... וישובו ויחנו. למה? כדי לבלבל את האויב. והפסוק אומר, ויעשו כן. אומר רש"י, להגיד שבחם, להגיד, תראה, בואו נפרגן לעם ישראל, תראו כמה עם ישראל גדול, כמה היו חזקים באמונה שהאמינו במשה רבנו, שאפילו שאומר להם תחזרו בחזרה, הוא לא מנמק להם, זה כל זה, זה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני רוצה להטות את פרעה, משה לא הולך להסביר להם, למה ככה, אשרי העם שככה לא, והם חוזרים, ויעשו כן, ואף אחד לא ירהר אחרי משה רבנו, חוזרים בחזרה, טוב, האמינו, חזרו, פתאום, והנה מצרים נוסע אחריהם, ואז כבר התחילו להסתובב, כבר טיבוס חרחורת, התחילו לצעוק למשה, המי בלי אין כברים, למה הוצאתנו? בשביל מה אתה זה? אין כבר, למה? ואז הם הגיעו לים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וייסעו. שאומר לו, ריבונו של העולם, לאיפה? לאיפה אני אסע? סע! אומר האור החיים הקדוש, קשה, מה זה קודם כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? מה זה מה תצעק אליי? שאלת השאלות, מה זה מה תצעק אליי? אז לפני מי אני אצעק אם לא להשם אלוקיו? ובפרט בעת צרה, דכתיב קראתי מצרה לי, מן המצר קראתי יה, מה זה מה תצעק אליי? אז למי אני אתפלל אם לא אליך? ואם לצד שירבה להתפלל, מה תגיד? טוב, התפללת מספיק? מה זה התפללתי מספיק? כל זמן שאין תשובה, אז זה שיחות שלא נענו. תענה, תענה, אני אפסיק להתפלל. תגיד לי מה לעשות. עוד קשה, אומרו דבר אל בני ישראל ויסעו. לאיכן יסעו? אם רודף מאחור והים לפניהם, לאיפה יסעו? ואם הכוונה אחרי שיבקע את הים, אז תגיד הרם את מתך, ואחר כך תגיד דבר אל בני ישראל ויסעו. אומר האור החיים הקדוש, זה דבר עצום, וזה מוסר לשעה ולדורות. אכן התבהר העניין על פי מאמרם, שישראל היו נתונים בדין. עם ישראל באותה שעה היה להם בא השר של מצרים וכתרג. עלינו עובדי עבודה זרה, גם עלינו עובדי עבודה זרה. הם לא כאלה צדיקים גדולים, בסדר, נכון, לא שינו את שמם, לא שינו את לבושם, בלבוש של יהודים, אבל הם לא עובדי עבודה זרה. אלה גם כן עובדי עבודה זרה. ודבר ידוע, כי כוח הרחמים ומעשים טובים אשר יעשה האדם למטה, יוסיפו כוח במידת הרחמים. כשבן אדם עושה מעשים טובים פה, אז זה מעורר את מידת הרחמים למעלה עליו בשמיים. להפך, אז השם ישמור, אז גם כן מתמעט הכוח שלו.
והנה, הקדוש ברוך הוא ראה שמידת הדין מקטרגת על עם ישראל, ולא רוצה שהיה מקרה, ואין אמת כי חפץ השם לצדק ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יעברו, אבל אין כוח במידת הרחמים, אין להם מספיק מעשים שהם יכולים, שבזכות זה היה מבקע. לכן הוא אומר למשה תשובה ניצחת, מה תצעק אליי? זה לא תלוי בי, אני רוצה לעשות נס, אבל חסר אין מספיק כיסוי, אין כיסוי מספיק, צריך שיהיה עוד קצת. אין כוח ברחמים כנגד מידת הדין המונעת. אז מה לעשות? דבר אל בני ישראל. זאת העצה הייעוצה להגביר צד החסד והרחמים. דבר אל בני ישראל והתעצמו באמונה בכל ליבם, ויסעו אל הים קודם שיחלק, על סמך הביטחון שאני אעשה להם נס. ובאמצעות זה תתגבר הרחמים. ואתה הרמת מתך, אתה באמצעות מעשה הטוב, אז נעשה להם הנס ובקע הים, כי גדול הביטחון והאמונה על אז להכריעם לטובה. אומר האור החיים הקדוש, תדע לך, מה הכוח שמעורר את הרחמים, שבשביל זה יכול השפע לרדת? זה שבן אדם הוא כל כך חזק באמונה, אבל הוא הולך עם האמונה שלו, לא שבן אדם מאמין בשטויות, אומר אני הולך עם האמונה שלי עד הסוף. לא, אני אומר באמונה, אמונה בהשם יתברך, אבל באמת, תדע לך שהאמונה הזאת היא כבר מעוררת את השפע, היא מורידה את הכל. כמדומני שאמרתי את זה פעם, כולם מכירים את הסיפור שהגמרא מספרת במסכת בבא מציע על רבי חייא ובניו. הגמרא אומרת שאליהו הנביא היה מצוי תמיד אצל רבי. היה מגיע כל ערב ראש חודש, כל יום היה מגיע לישיבה של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. ערב ראש חודש, ראש חודש אחד היה שאליהו הנביא הגיע מאוחר. שואל אותו רבי, תגיד לי, אליהו, למה הגעת מאוחר? אנחנו, מתי שאליהו הנביא יבוא? רק שיבוא. אבל אצל רבנו הקדוש היה בא בזמן, דייקן. אתה צריך להגיע בזמן. אז הוא אומר, אדוני, אנחנו גמרנו שיעור היום. אנחנו היינו צריכים לקבל אישור אם כל מה שאמרנו בשיעור זה בסדר או לא. איפה היית? אומר לו, לא, אני הייתי עסוק. אני הייתי צריך להקים את אברהם אבינו שהתפלל. אחרי זה להקים את יצחק. אז הוא אומר לו, ולמה לא היית, למה לא הקמת את כולם? תקים את שלושתם ביחד. אמר לו, לא, אם הייתי מקים את שלושתם, הם היו מביאים את המשיח היום, ועוד לא הגיע הזמן. צריך לתקן עולם במלכות שדי. אומר לו, ויש בזמן הזה מישהו שהוא, הכוח שלו כזה חזק, כמו אברהם, יצחק ויעקב? אמר לו, רבי חייא ובניו. רבי חייא, תלמיד שלך, ושני הבנים שלו, יהודה וחזקיה, אלה עמודי אש. תגזור תענית על הציבור, תדע לך הם. וככה עשה. רבי גזר תענית על הציבור, אמר לשליח ציבור הקבוע, אתה בזמן שצריך לעלות חזן, אל תעלה, תתחבא. שלא יהיה מישהו יעלה, יעלו את רבי חייא ובניו. עלה רבי חייא לטבע ועלו שני הבנים שלו, וכשהוא פתח ואמר, השם הצבותיי תפתח, אמר ברוך אתה השם מגן אברהם, אתה גיבור לעולם השם, וחיים מתאים אתה רב להושיע, משיב הרוח, ואיזה רוחות. זה רוחות חלשות מה שהיה לעומת הרוח. מוריד הגשם, ואיזה גשמים. ואז רעד שם למעלה, התחילו לרעוד. מה, עוד מעט הוא חותם, ברוך אתה השם, מחיה המתים. אם הוא יגיד ונאמן אתה לאחיות מתים, ברוך אתה השם, זהו, כל המתים צריכים לאחיות. אז שם שאלו למעלה, מי גילה את הסוד הזה שרבי חייא יש לו כזה כוח? הוא רואה אליהו הנביא. אומרת הגמרא, הענישו את אליהו הנביא. שמעתי פעם מהרב עובדיה, הוא אמר, אני לא רוצה להגיד את העונש, מה הענישו את אליהו, משום כבודו של אליהו הנביא. הענישו את אליהו הנביא, אמרו לו, לך מהר תוריד אותה מהטבע לפני שהם יגיעו למחיה המתים. הלך התחפש לדובים של אש והוריד אותה מהטבע. מה באמת רבי חייא ובניו מפחדים מדוב? כנראה שהפריע להם בכוונה. לא שום מפחד מהדוב הזה, הדוב הזה זה שום דבר בשבילו. הוא הסתכל על הדוב ושרוף אותו. אבל כן. אבל בוא נתפוס את הנקודה הזאת. בשלמה, אם רבי חייא ובניו היו מגיעים לברך עלינו ותן טל ומטר לברכה על כל פני האדמה, אז אני מבין, הם אומרים ותן טל ומטר, ביקשו, הנה מיד אני נותן לך. אבל הוא לא הזכיר בכלל בקשה, הוא אמר רק משיב הרוח, מוריד הגשם. הוא לא הזכיר, זה רק הזכרה, זה לא בקשה. אבל זה כשרבי חייא ובניו, כשהם אמרו משיב הרוח,
הם אומרים את זה עם אמונה כל כך חזקה. אין להם שום, אין משהו אחר בכלל בעולם. יש רק מישהו שהוא מחיה את כולם, ויש את הבורא שהוא משיב את הרוחות, וכשהוא משיב את הרוח, כשבן אדם אומר את המשפט הזה עם אמונה כזאת, כמו של רבי חייהו בנר, אז מספיק שהוא יגיד שתי מילים, משיב הרוח ואיזה סופות יהיו. הוא יגיד מוריד הגשם ואיזה גשמים יהיו. זה האמונה, זה כמו שהרוחם הקדוש אומר, כי האמונה, הכוח של החזק שהיא מעוררת את הרחמים. וזה בא חבקוק ועמידה על הלכת ואמר, צדיק באמונתו יחיה. אדם צריך לדעת שהאמונה, ככל שהיא חזקה יותר, גם אם הוא לא מבין איך בדיוק זה עובד, אבל אם הוא מאמין, אז תדע לך, האמונה, הכוח שלה חזק. האמונה, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, סיפר שבתוקף תפקידו של רב ראשי, אז הוא היה צריך להסתובב פעם בשדה תעופה. אז ניגש אליו שם, לא זוכר מי, אבל אחד מהאנשי השדה, ואמר לו הרב, אני רוצה להבין, למה כשאני שואל שאלה את הרב, אז אני צריך לעשות מה שהרב אומר. אני יכול להתייעץ איתו, בתור בן אדם חכם. אם קיבלתי את העצה שלו, מצא חן בעיניי, אני אעשה. לא מצא חן בעיניי, אז אני לא אעשה. למה אני צריך לעשות מה שהרב אומר? אז הרב הסביר לו, תשמע, יש דברים שאתה לא מבין. הרב רואה קצת יותר ממך. העיניים שלו צופות למרחוק. לא, מה אתה עושה? אני לא מבין. אם אני מבין, צריך לעשות. אם אני לא מבין, כאילו התייעצות אם אני מתייעץ כמו חבר. הוא שתק, איך אומרים? חיכה לו בסיבוב. הם המשיכו עוד להסתובב, הגיעו למגדל פיקוח. הם עולים לשם, ואז הרב שואל את השמה, אומר לו, תגיד לי, אם האחראי שמה על מגדל הפיקוח, אומר בקשר לטייס, אל תנחת עכשיו, האוויר עכשיו לא פנוי לנחיתה. והוא מסתכל בזה, הטייס מסתכל, כל שדה הראייה שלו פנוי, רוצה לנחות, לא, אני יכול לנחות. אומר, תגיד לי, הוא יכול לנחות או לא יכול לנחות? הוא לא, מה פתאום, הוא לא יכול לנחות. אומר לו, למה, אבל הטייס אומר, אני רואה הכל פנוי. אבל מה פתאום הוא לא רואה? השדה הראייה שלו מצומצם, הוא שם על המגדל רואה לרחוק יותר. הוא לא ישמע אוזניך מה שפיך מדבר. אתה שומע מה שאתה מדבר? זה העניין של... יש עניין של אמונה בצדיקים. יש אמונה בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נתן את הכוח, כוח לתורה, למצוות, לצדיקים. אני מכיר באופן אישי יהודי אחד, קבלן, שהתחיל איזו עסקה בפרויקט מסוים, ושנים הוא נתקע עם זה, ספג שם מאות אלפי שקלים הפסד, אם לא יותר, הוא כבר חצה את המיליון פלוס, והוא אמר לי, כמה פעמים אמר לי את זה, אני לפני שעשיתי את העסקה הזאת, הלכתי לרבי רפאל אבוחצירא, שיהיה באשדוד. והוא אמר לי, אל תיקח את זה. הוא אומר לי, ואני לקחתי. חשבתי את עצמי חכם ולקחתי. הוא אומר, ועד היום אני בוכה על זה. כמה ספגתי, והבור עדיין לא הגעתי לתחתית שלו. עדיין זה בור בלי תחתית. זה, אדם צריך לדעת שהאמונה לפעמים, גם מה שנראה לך שזה לא, תעשה. תעשה, לא תפסיד. זה הדבר הטוב. כמה סיפורים יש? יש כל כך הרבה סיפורים לאלפים ולרבבות. אני סיפרתי לפני שנתיים כמדומני, היה איזה יהודי אחד שבא לרב אוזנר, יהודי עשיר, יהודי שומר תורה ומצוות. בא לרב אוזנר, ואז, והיה לפני 5-6 שנים, דיברו על קידוחי נפט בים התיכון. והוא בא לרב, אמר לו, הרב, אני יכול לשים, להשתתף בהשקעה שם, לשים בזה, ו... הרווחים שולחים להגיד זה, אני יכפיל 10 מונים את ההשקעה שלי, לעשות או לא לעשות. אז הרב בירר, הרב אמר לו, זה קשור משהו לחילולי שבת. אז הוא בירר, אמר לו, זה קשור לחילולי שבת, אבל מתעסקים בזה גם גויים, זאת אומרת, בשבת שום יהודי לא יתעסק עם זה. הרב אמר לו, תשמע, משהו שקשור לחילולי שבת, אין ברכה. והוא משך את ידו. הוא לא עשה. בזמן מעשה, תשמע, זה נראה הצעה מפתה. אתה משקיע פה סכום קטן ביחס למשהו, ואתה הולך לקבל ב10% יותר. לפני שנתיים התפרסמה המודעה שכל הניסיונות של המציאת נפט הזה, זה הכל נפל לתמיון. כל האנשים שהשקיעו את הכסף שלהם זה עור ופרח, סתם שטויות. בקיצור, ואז הוא אמר, תראו כמה גדול, כמה היה... כמה חכם היה לשמוע אז בקול הרב, אפילו שלא הבנתי.
הלכתי כמו בבחינת זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אבל בן אדם ששומע ומאמין, והנה האמונה מצמיחה לו את הברכה והישועה. וזה על כל צעד ושעל שאדם יודע, הנה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את החוקים והמשפטים, את התורה והמצוות, לטוב לנו לחיותנו כהיום הזה. שכל כך הרבה מצער ששמעים על השבת. שבת זה לא סתם פתגן יפה, שבת מקור הברכה. שבת זה באמת מקור הברכה. וככל שאדם מכבד את השבת יותר, אז השבת מכבדת אותו. הסיפור הידוע שגמרא מספרת במסכת שבת בדף קוף יוטט, האם יוסף מוקיר שבת? כולם מכירים את הסיפור. אבל שם, אני זוכר אם אבין איש חי שואל, או אחד מהמפרשים על עין יעקב, מה העריכות כל כך גדולה שמה? איכשהו הגוי הלך, מחר, ראה אחוזים בכוכבים, תגיד, כל כך קשה להגיד שמי שמכבד את השבת, השבת תכבד אותו. אז הוא אומר, השבת, מה שהגמרא רוצה ללמד אותנו, שאדם שמכבד את השבת, גם אם יהיה אלף ואחת סיבות שהוא יישאר עני מרוד, כמו שאותו אחד היה, והעושר לא יגיע אליו, כי הוא היה חכם, כי הוא הלך לחוזים בכוכבים, כי הוא יחסה טכניקות והצמיד את המרגילית לאבן שלו, אין חוכמה ואין תמונה ואין עצה לנגד השם. אם הקדוש ברוך הוא החליט שאתה תקבל, אתה תקבל, השבת שלך לא ברכה. אבל עם כל כך הרבה סיבות, זה מראה שזה לא סתם, השבת מקור הברכה באמת, שבת מקור הברכה. נשאר לנו עוד שלוש שבתות לפרשיות האלו של השבבים. בשלח, שבת בשלח, יתרו ומשפטים. זה כבר לא שלושה שבועות, זה שלוש שבתות. זה שבועיים וקצת. שבועיים וקצת. בשבועיים וקצת אפשר לפעול הרבה. אפשר לפעול, אפשר להספיק עוד הרבה. אמרנו, אם פרעו, בשביל ארבע פסיעות, תראה כמה שכר קיבל, בן אדם בשבועיים יכול לגרוף הון רב במשך השבועיים האלו. ועל אחת כמה וכמה בשבתות. שבת, שבת זה ליל שבת ארוך, אשרי אדם שחכם ובאמת יתפוס את השבתות האלו, את הזמנים האלו, כל אחד מה שהוא יכול, מה שהוא יכול. אני אסיים באיזה דבר שאמר אותו מרן הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה. הגמרא במסכת תענית מספרת על אבא אומנה. אבא אומנה היה יהודי פשוט, לא מפורסם בגמרא כחכם, אני לא זוכר בשמו שום ממרה שמופיע כמו רבא ואביי, רבי יוחנן ואבא אומנה. למה קראו לו אבא אומנה? היה אומן, הוא היה מקיז דם. בזמנם היה עושים כמו תרומת דם היום, היו אנשים מקיזים דם, מוציאים דם, זה בריח לתחלופה של הדם. ואומרת הגמרא, אבא אומנה היה מגיע לו דרישת שלום מהשמיים כל יום. כל בוקר היה יוצאת בת קול שרק הוא היה שומע. אמר לו, אבא אומנה, בוקר טוב, איך אתה מרגיש היום? הכל בסדר? יום טוב שיהיה לך, ניפגש מחר. ולמחרת, גם כן, היה מקבל את הדרישת שלום שלו. ככה אומרת הגמרא על אבא אומנה. אביי, אומרת הגמרא, אביי, ראש הישיבה, היה מגיע לו דרישת שלום פעם בשבוע, לפני יום שישי, לפני כניסת שבת, קבל טלפון ומטיב את הדרכייה. אביי, הכל בסדר, מרגיש טוב, יופי, שבת שלום, חזק וברוך, שבוע הבא ניפגש. רבה, אומרת הגמרא, היה מקבל דרישת שלום בערב יום כיפור. פעם בשנה. ערב יום כיפור. אומרת הגמרא, חלשה דעתו של אביי. אמר מה, אבא אומנה, תראה מה, כזה בן אדם פשוט. מקבל כל יום דרישת שלום. אני מקבל פעם בשבוע. רבא, חלשה דעתו, אמר, תראה מה, זה החברותא שלי. אביי מקבל כל שבוע. אני מקבל פעם בשנה, חלשה דעתו. יצא בת קול ואמרה לו, די לך שאתה מקבל את זה, יש כאלה שגם את זה לא מקבלים. אתה לא... יש כאלה, גם אם הם מקבלים את זה פעם בחמש שנים, זה גם היה, גם היה מספיק להם. תגיד תודה, אתה ברוך השם, בסדר. אבל הוא אמר, מה רואי אבא אומנה? הגמרא מספרת עליו, היה יהודי פשוט. וכשהוא היה עושה שם את הכזה דם, את התרמה דם, אז היה עושה חדר לגברים, חדר לנשים, שלא יהיה תערובת. וכשהוא היה למקום שם שהיה צריך לשלם, לא היו מגישים לו תשלום ביד או באשראי. יש קופה, ובקופה יש חור גדול. אתה מכניס את כל היד. עכשיו, אדם שיש לו כסף לשלם, מכניס את היד, שם כסף. בן אדם שאין לו, הוא מכניס את היד.
אתה לא יודע אם הוא שילם או לא, אתה לא יודע. הוא לקח. הוא מכניס. ככה, הוא לא יתבייש. גם בן אדם שאין לו, יכול להכניס את היד כאילו יש לו. אבל הוא לא יתבייש. ואם היה בתלמיד חכם, לא רק שהוא לא היה לוקח ממנו כסף, עוד היה נותן לו כסף. אומר לו, קח, לך, תבריא את עצמך. לך תקנה אוכל טוב, תאכל, כדי שיהיה לך כוח ללמוד. והיה מעביר על מידותיו. פעם אחת, אבאי אומר את הגמרא, רצה לשלוח תלמידים. אז שלח תלמידים אליו לבדוק אותו. הם ישנו אצלו בלילה, בבוקר כשהם קמו, אז הם קיפלו את המצעים ולקחו את זה איתם. הוא הלך אחריהם לשוק, אז הם פותחים את המצעים, שואלים אותו, תגיד לנו, בכמה זה עולה? כמה המצעים האלה עולים? זה גנבים, זה שלו. אבל הוא לא אמר להם כלום. כמה זה עולה? כמה זה עולה? אמר להם, זה עולה 50 שקל. אמרו לו מי אמר, אולי זה עולה יותר. אמר להם, אני קניתי את זה ב-50 שקל. לא יודע, אולי זה עולה יותר? לא יודע. אמרו לו, טוב, אבל זה שלך, תיקח. אמר להם, לא. כשאתם לקחתם את זה, אז אני חשבתי, אמרתי, יכול להיות שהזדמנה לכם איזה מצוות פדיון שבועי, והתביישתם לדבר איתי, לבקש ממני, אז לקחתם את זה. אז כשאתם לקחתם כבר מראש, הסחתי דעתי, אמרתי, זה לצדקה. קחו את זה ותלכו. אומרת הגמרא, תראה כמה המעשים של הבאומנה היו מעשים. ככה בן אדם שהיה הולך בתמימות, זכה לקבל את הדרישת שלום כל יום. מה באמת, מה הזכות הזאת של דרישת שלום כל יום? הוא אמר, תראו, מהשמיים לא מבקשים מבן אדם לעשות מה שהוא לא יכול. לא מבקשים מה, אבא אומנה, אתה צריך ללמוד כמו אביי. אם לא תלמד כמו אביי, לא תקבל דרישת שלום. לא אמרו כזה דבר. והראיה שהוא קיבל דרישת שלום יותר מאביי. מה אתה כן יכול לעשות? אתה מקיס דם? עזק וברוך. אתה יכול לעשות שלא יערבו ויהיה בכזה דם? יכול. והוא עשה את זה, הוא עשה את זה בצורה הכי טובה. מה שהוא כן יכל לעשות, הוא עשה עד הסוף. אתה יכול לעשות, אתה לא תהיה עני, אם אתה תשים קופה כזאת גדולה, יש כאלה שיתנו כי הם יכולים, יש כאלה שלא ייתנו, אתה יכול? יכול. אני עושה את זה עד הסוף בלי להתחכם. תדע לך, אתה האדם השלם. בן אדם שעושה את מה שהוא יכול, הוא לא עושה, לא הלכתי בגדולות ובנפלאות. הוא לא יושב עכשיו ללמוד ולקרוא מה שהוא לא מבין כלום. לא, אבל מה שאני יודע, המצוות הקטנות שאני יודע, אני עושה את זה עד הסוף, אתה תקבל דרישת שלום יותר ממה שאביי יעש, ממה שאביי קיבל, ממה שרבא קיבל. כי אדם עשה מה שהוא יכול לעשות. אבל את זה הוא עשה עד הסוף. את הדברים הפשוטים האלו הוא עשה. מה אני כן יכול לעשות? יכול ללמוד משנה, יכול לקרוא תהילים, יכול ללכת לעוד שיעור. זה אני כן יכול לעשות. עכשיו, אל תלמד 12 שעות ביממה. לא 8 ולא 2, מה שאתה יכול. אבל מה שאתה יכול, תעשה עד הסוף, אז תדע לך שאתה יקר וחביב מאוד בעיני השם יתברך. אם היה הדור זוכה, היית מקבל דרישת שלום כל יום. רק אולי הדור לא זוכה. כמו שהגמרא אומרת על שמואל הקטן. היה, יצא בת קול אמרה, ראוי שתשרה עליו שכינה. אלא שאין הדור זכאי. אבל זה הדבר שכל אדם צריך לחזק את עצמו. מה אני כן יכול לעשות? אני, בכוחות שלי. ואני יכול לעשות, אז את זה אני אשתדל. אני יכול לכוון ברכה אחת בתפילת 18. ברכה אחת, יכול. תעשה את זה. ברכה אחת בברכת המזון, יכול. תעשה את זה. כל בן אדם, בדבר הקטן שהוא כן יכול. תראה כמה ברכה אדם יכול לקבל, כמה שפע וישועה אדם יכול לקבל, כשהוא תופס את הדברים האלו, וזה בעזרת השם יביא אותנו כל אחד ואחד שיתמלאו משאלות ליבו לטובה ולברכה. נזכה בעזרת השם, כמו שהקדוש ברוך הוא קרא את הים, כתוב שככה מובא בספרים, שכשמשה קרא את הים, אז כל מימות שבעולם נקראו. למה? מה העניין שכל המים שבעולם נקראו? אז השר שלום מבלז אמר שמים זה גם מלשון של צרות, של דאגות. כמו באתי במעמקי מים ושיבולת שתפתני, דוד, המים הזדונים. זה לא דווקא מים במובן הפשוט של מים. זאת אומרת שכשמשה רבנו קרא את הים, אז הוא קרא את כל המים, גם את המים האלו, הצרות, הדאגות, האיסורים, הכל, הוא קרא את הכל. זה עכשיו השבת הזאת, היא שבת שירה. שאדם ישיר לקדוש ברוך הוא, שאדם יעלל וישבח, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יקרא את כל הדאגות ואת כל האיסורים, ישליך את זה על שונאי ישראל, רק על אויבינו, ובעזרת השם לנו, הקדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותנו גאולת עולמים. אמן. אמן. אמרחם על כל בריאותיו.